באוקטובר 2021, מדינאים פולנים יצאו בהכרזות על הכפלת גודלו של הצבא הפולני ולהיכנס לתהליך מלא של שדרוגו. ההכרזות האלו קיבלו חיזוק בשל הפלישה הרוסית לאוקראינה, מדינה שגובלת בה משבר פליטים, משבר אנרגטי, הפצצות על גבולה ואיום ממשי על מסדרון סובלסקי. ממדינה אירופאית מודרנית למדינה שבונה את כוחה הצבאי ועוצמתה ביבשת. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את ההתחמשות הפולנית. פולין הייתה בזמן המלחמה הקרה מדינת בובות סובייטית. היא הייתה החברה החזקה והמובילה בברית ורשה, כשהנשקים והציוד הצבאי שלה היו מתוצרת עצמית בדגם סובייטי או מרפובליקות סובייטיות אחרות, נשק שחלקו הגדול עדיין בשימוש בצבא שלה היום או מועבר לאוקראינים. נפילת חומת ברלין בגרמניה המזרחית ב-1989 סימנה את התפרקות הגוש הקומוניסטי וברית ורשה. שנה לאחר מכן זו התאחדה עם המערבית והצטרפה לנאטו, כשבפולין מפלגת סולידריות הפרו-מערבית ניצחה את המפלגה הקומוניסטית. ב-1999 פולין עצמה הצטרפה לנאטו, ומי שהמשאבים שלה, כולל המשאב האנושי על 38 מיליון תושביה, היו בשימוש מוסקווה, שימשו מעטה נגד מוסקווה. ב-2004 היא הצטרפה לאיחוד האירופי וכלכלתה שולבה בתוך הכלכלה האירופית, כשיש לה שאיפות לגוש מסחרי משלה עם מדינות וישגרד על הונגריה, צ'כיה וסלובקיה, וקרבה למדינות הבלטיות ואוקראינה על פני הדומיננטיות הגרמנית. פולין נכנסה כבר אז לתהליך של שדרוג צבאה ושילוב כלי נשק מערביים, כמו מטוסי F-16 לצד כלים סובייטים ישנים, כמו מטוסי סוחוי ומסוקי מיג. ב-2008 היא ביטלה את גיוס החובה כדי להיות בעלת צבא קטן ומתקדם, והגבירה את האימונים הצבאיים עם מדינות מערביות, אפילו עם ישראל, איתה היא ערכה אימון אוויר ב-2012. היא השתתפה במלחמה העולמית בטרור, שלחה כוח לאפגניסטן, וסך הכל 2,500 חיילים פולנים שירתו בעיראק, אבל השיא היה סיפוח קרים ב-2014 ותחילת המלחמה בדונבאס. בוורשה עלו הקולות להגדיל את הצבא, להחזיר את שירות החובה, להקים משמר לאומי של 35,000 מתנדבים, להגביר את יבוא הנשק ולהתכונן לאיום הרוסי שעל תרגילי הזפת שלו בבלרוס איים ישירות עליה, ואפילו דימה תרגיל שהוא מגיע עד לוורשה. מסדרון סובלסקי שבין בלרוס למובלעת קלינינגרד הוא הדרך היבשתית היחידה להגיע מפולין ושאר אירופה למדינות הבלטיות, וניתוקו הוא שלב ראשוני בכל ניסיון רוסי להביס את שלוש המדינות הבלטיות וממובלעת קלינינגרד לאיים בירי טילים על הערים הפולניות. המישוריות של האדמה הפולנית וההיסטוריה האלימה שלה עם פלישות ממזרח ומערב מחייבות אותה לצבא יבשה גדול וחזק כדי לעמוד נגד הצבא הרוסי, או במקרה הצורך גם נגד הצבא הגרמני. ועם הפלישה הרוסית לאוקראינה, אלו אפילו קיבלו הוכחה שההיסטוריה חוזרת על עצמה והיא לא יכולה להפקיד את ביטחונה בידיים אמריקאיות, תוך שהיא תחווה גורל דומה לגורל האוקראיני ולכן חייבת להיות מוכנה. גם הזיכרון של המלחמה הסובייטית-פולנית שהתרחשה בין פברואר 1919 למרץ 1921 וגבתה את חייהם של 200 אלף בני אדם מוסיפה למתיחות. אז פולין, תחת מנהיגותו של פילסוצקי, רצתה ליצור קואליציה סלאבית שתכלול אותה, את ליטא, בלרוס ואוקראינה העצמאיות ככוח בולם לרוסיה הקומוניסטית או גרמניה, ואילו לנין ראה בפולין גשר לייצוא המהפכה לגרמניה ושאר אירופה. המלחמה העקובה מדם נגמרה ללא הכרעה של אחד הצדדים והגבול יוצב, אבל הונחה התשתית לסובייטים לכבוש את מזרחה ולגרמנים את מערבה. על מצב כזה היא לא יכולה לחזור. עד 2021 היא כבר הגדילה את צבאה למסה משמעותית, עם כ-800 טנקים, 1,600 נגמשים, 394 כלים ארטילריים ו-179 MLRS, כשסך החיילים גדל ל-150,000 סדירים בקבע לצד 32,000 משרתי מילואים. באוגוסט 2022 נערך סקר במדינה בעד ונגד השבת גיוס החובה. 54% היו בעד לעומת 61% שהתנגדו באותו הסקר שנה קודם לכן. 78% מתושבי פולין היו בעד אימונים צבאיים וירי בנשק לכלל האוכלוסייה. מאז ה-24 בפברואר כ-8.1 מיליון פליטים אוקראינים חצו את גבולה, מתוכם 1.4 מיליון הגישו בקשה למקלט מדיני.
מראה גלי הפליטים שהציפו את המדינה ואת הבירה ורשה, לצד המראות של הפצצות כבדות על ערי אוקראינה שגובלת בה, כולל הפצצות הקרובות לגבולה ואחת שפגעה בתוך שטחה, מחזק את תחושת האיום הקרוב של תושבי פולין, ולכן הקונסנזוס הציבורי הופך להיות לוחמני יותר ויותר. היא אחת המדינות היחידות בנאטו ששמרה על תקציב ביטחון גבוה מ2% ערב הפלישה, ומתכננת להגדילו ל3%, כשעתה הוא בסך הכל 14 מיליארד דולר. ההכרזות מאוקטובר 2021 להכפיל את צבאה הופכות להיות מדיניות של ממש. במאי, שר הביטחון הפולני הציע הצעה על מנת להגדיל את הצבא ל300,000 חיילים, שירות צבאי של שנה אחת בלבד, בה החודש הראשון יהיה טירונות, ואז 11 החודשים הבאים אימונים ביחידה אליה המגויסים יצובתו, ויקבלו יציאות קבועות לבתיהם עם משכורת חודשית של 1,000 יורו. בכך, היא תהיה עם כוח צבאי גדול ומקצועי שמוכן לגיוס במהירות. לצד זאת, החדרת תוכניות אימונים וירי בנשק לתלמידי תיכונים, במה שיכול להיות הכנה להגדלת המשמר הלאומי שלה. ב-25 באוגוסט אושרה עסקת מכירת נשק בין ארצות הברית לפולין, לפי היא תמכור לה 250 טנקי אברהמס מהסוג החדיש ביותר, בעלות של 1.15 מיליארד דולר. פולין מקדמת את העסקה הזאת מאז יולי 2021, שזכתה לתמיכה רבה בממשל האמריקאי ורצון לחזק בעלת ברית ושותפה צבאית של ארצות הברית כנגד רוסיה. הטנקים הראשונים יסופקו בינואר 2025. ביוני, שר ההגנה הפולני העביר בקשה לארצות הברית לרכוש 500 סוללות הימארס לצד פטריות ומערכות הגנה אחרות. ההימארס זוכה לביקוש רב בזכות ביצועה באוקראינה. בדצמבר, אסטוניה חתמה עם האמריקאים על עסקת 200 מיליון דולר לרכש הימארס, אותן היא תקבל בין 2024 ל-2025. במהלך 2023, פולין תקבל 20 סוללות הימארס, שתיים מהן לצורך אימונים, אותן היא הזמינה מארצות הברית עוד ב-2019. כיוון שהיא לא תקבל את מרבית הנשק האמריקאי על סוללות רקטיות וארטילריות במהירות הנדרשת, ומבחינתה ההתחמשות היא דחופה ואמורה להיות מושלמת בשנים הקרובות, היא פונה לעוד מדינות, כשב-27 ביולי היא חתמה עם קוריאה הדרומית על עסקת נשק עצומה. רכש 1,000 טנקים מסוג K2, 180 מהם יסופקו בין 2022 ל-2025 ו-820 הנותרים החל מ-2026. כ-600 תותחי הוביצר ו-48 מטוסי קרב, המטוסים הראשונים יסופקו החל מ-2023. כזכור, ב-2024 פולין תקבל את ראשון מטוסי ה-F-35 מדגם A שלה, בעקבות עסקת נשק שהיא חתמה עם לוקהיד מרטין האמריקאית בינואר 2020, לקבל סך הכל 32 מטוסים בעלות כוללת של 4.6 מיליארד דולר. קצב ההתחמשות ממשיך במרץ, ועד 2027 היא בהחלט יכולה להיות בעלת הצבא החזק ביותר על אדמת אירופה, אם לא כוללים את רוסיה וטורקיה, צבא חזק מזה של צרפת, בריטניה והצבא הגרמני ערב תוכנית החימוש שלו, או תוכניות חימוש אחרות של צבאות אירופה שגם כן יצטרכו להתאים את עצמם למציאות הגיאופוליטית החדשה, על סיום השלום הארוך של אירופה. אולם ישנה גם החזית האנרגטית. פולין היא מפיקת הפחם השנייה בגודלה באיחוד האירופי אחרי גרמניה. 45% מכל האנרגיה שלה מבוססת על פחם, ורק 17% על גז ו7% על אנרגיה ירוקה. נכון ל-2019, צריכת הגז השנתית שלה הייתה 20.4 מיליארד מק, רובו מיובא ורוב היבוא מרוסיה. יום לאחר החבלה בצינור הנורד סטרים, ב-27 בספטמבר, הושק הצינור הבלטי שיעביר 10 מיליארד מטר מעוקב גז, או מחצית הצריכה השנתית שלה נכון ל-2019, מהים הצפוני, דרך דנמרק לפולין. ב-1 במאי, הצינור הפולני-ליטאי החל לפעול, וזה יעביר אליה עוד 2 מיליארד מק בשנה, עם הרחבת התשתיות בין 2023 ל-2025. ליטא כבר עצמאית מהגז הרוסי החל מאפריל השנה, בזכות יבוא גז נוזלי על גבי מחליות למתקן הגיזוז שלה, בעוד פולין, שמחזיקה במתקן גיזוז, מתכננת עד 2026 לבנות אחד נוסף על הים הבלטי, ולהגדיל את הקיבולת של הנוכחי ל-5 מיליארד מק בשנה, לעומת 3.5 מיליארד ב-2021. ארצות הברית היא המרוויחה הגדולה ביותר כאן. ב-2017, בעקבות לחץ של ממשל טראמפ, פולין החלה לייבא גז מעוטפי הגז שנוצרו לאחר מהפכת הפצלים האמריקאית. היבוא הזה הגיע על חשבון יבוא מרוסיה. ב-2019 הוא כבר גדל פי 10 לעומת 2017, וב-2021 היא ייבאה מהאמריקאים 1.6 מיליארד מק שנתי. בכך היא כבר עצמאית מהגז הרוסי.
ויכולה להיות גשר אנרגטי למדינות וישגרד ומרכז אירופה, תוך שמתחרה הן ברוסיה והן בגרמניה על הגמוניה במרכז מזרח אירופה. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על ההתחמשות הפולנית. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.